אני ליטל, בת 31, אמנית רב-תחומית, עוסקת בעיקר בפיסול ומיטב. סיימתי תואר ראשון בשנקר באמנות, והיום אני לומדת תואר שני בפילוסופיה באוניברסיטת תל אביב. הרגע בו הבנתי שאני אמנית, היה בפרויקט הגמר שלי, בסוף הלימודים בשנקר. הרגשתי רצון אז להוציא רעיון שהתגבש לכדי תוצר תלת-ממדי שזז נע והשמיע קול במרחב. האמנות שלי עוסקת בחיבור בין תנועה גוף ורגש ובשאלות שקשורות לשליטה וחוסר שליטה. המתח שקיים ברצון שלנו לשלוט בהכל לבין חוסר היכולת שלנו לשלוט כמעט בכלום הוא זה שמניע אותי ומהווה לי נקודת מוצא ליצירת העבודות החדשות שלי. כך אני חוקרת לרוב מצבים נפשיים ונותנת להם ביטוי במנגנונים מכניים. לרוב העבודות שלי מנפיקות בעצמם סאונד, כך שאם הייתי צריכה לבחור פסקול כלשהו שמתנגן לצידן, הייתי בוחרת בפסקול שקט ורגוע, שנותן איזשהו קונטרסט לצלילים הצורמים והמטרידים של המנגנונים.